נכון? זה מה שספר תהילים גנב מעידן רייכר, ממעמקים קראתיך השם. כן, בגרמנית, אני לא יודע לקרוא גרמנית. כן, חברים, ממול הבניין של ביקור רופא. זה היה פעם מיוומי. מה היה? מיוומי, מסעדה מיוומי. הייתה פה מסעדה בשם מיוומי, אבל הרבה לפני מיוומי, היה פה בית הקפה הראשון בארץ, קפה פרוס, פרוס. ובו הוגש האפל שטרודל הכי טוב במזרח התיכון. גם היחיד, אבל מי מתקטנן. חברים, עוד משהו קטן, אתם יכולים לראות בפינה השמאלית של הבניין הזה, שלט מתכת כזה. מה הסיכוי שזה יעבור? כן, רואים את השלט, חברים, משמאל לעץ. חברים, השלט הזה מתאר אירוע היסטורי. מעניין שקרה לנו פה בצומת הזאת, מה שהיום אנחנו קוראים לו שדרות בן גוריון והמגנים, אז זה היה קרמל שטרסה. אז חברים, פה הייתה פעולה של הלחי, פעולה מאוד מעניינת של הלחי. הם התנקשו בראש הבולשת של הבריטים בשנת 47, כן, בשנת 47. קונקווסט היה שמו של ראש הבולשת הבריטית. רק שנבין את דמותו של האדם, האדם מצד אחד אכזר, אבל מצד שני כראש הבולשת מאוד ערמומי וחכם. ובנוסף הוא גם היה אנטישמי לא קטן, אבל כאמור ערמומי, הוא היה לנהל טוב מערכות יחסים עם כל הגורמים מסביב, עם, בעיקר עם כוחות ההגנה, עם ההנהגה הציונית דאז, כדי שהם יסגירו לו את כל מי שצריך להסגיר, שזה בעיקר הלחי והעצם. וכך אכן עשו. בתמורה לכל המידע והעזרה שהוא סיפק, ההגנה התחייבה למנוע התנקשויות בו. לא כל כך עבד להם. עוד איזה סיפור קטן שנבין את דמותו. קונקווסט. קונקווסט. הוא היה הארצי או של אזור חיפה? מה זה? הוא היה הארצי. של אזור חיפה. אוקיי, אבל זה האזור הכי חשוב. כן. יפה. אחד מלוחמי הלח"י שפעלו פה בחיפה, לוחם, בחור צעיר בן 18, שהלך לתלות כרוזים, בשם עזריאל לבנת. במקרה גם האבא של לימור לבנת. באחת מהפעולות של תליית הכרוזים, ראה אותו שוטר בריטי, רדף אחריו, ירה בו כדור בברך. הסיפור התגלגל, הוא נתפס והובא לבית חולים, מה שהיום אנחנו קוראים לו בית חולים רמב״ם. קונקווסט בעצמו הגיע לבית החולים, שיחק לו קצת עם הברך, אמר לו, חבוב, אנחנו נהרוג אותך, אנחנו נדאג שאתה תוצא להורג. במשפט הבא הוא אמר לרופא של בית החולים, תחתכו לו את הרגל, תורידו לו את הרגל ותוציאו את הקליע שאנחנו נוכל להפליל אותו בהתנקשות אחרת שקרה. אותו עזריאל לבנת מעולם לא ירה כדור, כן? אבל הם רצו להוציא את הכדור ואז להחליף אותו בכדור אחר ואז להגיד, הנה, זה כדור שמצאנו אצלו והוא אחראי להתנקשות אחרת בשוטרים בריטים שבועיים לפני כן. עזריאל לבנת רגע לפני שהתעלף הבין שהולכים להפליל אותו ומשם הדרך לגרדום קצרה. התקן בזה את ההורים שלו, שהתקנו את העורך דין שלו, שדאג להיות ליד הרופאים, שדרך אגב סירבו לחתוך את הרגל, למזלנו. בניגוד לשבועות הרופא. כן, בדיוק. עדיין, לא כל הרופאים פועלים לפי שבועות הרופא, מה לעשות. לא היה אז מנגלה. דוגמה טובה לרפואה, לא בדיוק לפי הספר. בקיצור, לבנת דואג שהעורך דין שלו יהיה ליד הרופאים ויסמן את הקליע שמוצאים אצלו, כן? כאילו זה מהברך, אבל זה כאילו מצאו אצלו בכיס, כן? אבל סמן את הקליע ומוודא, מונע את ההפללה שלו, וכך הוא חי. אבל לוחמי הלח"י לא סלחו על כל המבצע הזה, שניסיון ההפללה. שבועיים אחר כך, תודות למודיעין, ידעו בדיוק מתי הוא בא פה למכולת לקנות מצרכים. הגיע רכב של שני לוחמי לח"י, יצאו מהחלון עם תת מקלע. ריססו אותו למוות, וזה היה סופו של קונקווסט. למדתי מי להסתדר. למדתי מי להסתדר. כן, לא להרגיס את הלחי. נכון.
התחלנו לחצות בזהירות הכבישים. הבטחתי כמה פעמים לדבר על, על המבנה והאדריכלות של הבניינים. אז חברים, הטמפלרים בונים כמו שהם יודעים לפי הספר. חברים, הם הגיעו ארצה, פתחו את הספרי ספרים הבניינים שלהם והתחילו לבנות. זה גרפים. אני לא יודע אם פעם חשבת על זה, אבל מה היום עושה? שלג, שלג וגשר, הסיבה לבנות גם בצורה משולשת, זה כאילו התאספות של עומס של שלג ושל גשם כדי להעיף. עכשיו, זו שיטה שמאוד מאוד מתאימה לגרמניה, איפה שיש עומס עומר של משקעים. מאחורה שומעים אותי חברים? כן, בסדר. כל המקומות שומעים. אז דיברנו קצת על הגגות, גגות הרעפים. אז כאמור חברים, משולש. הסיבה היחידה לגנות משולש זה כדי להיפטר מכל הגשם והשלג. היו פה עוד כל מיני התאמות נגד שלג, פסים להפרדה בין הקומות כדי עוד פעם למנוע התאספות של שלג. הטמפלרים עד היום מחכים לשלג שיפול פה. סתם, האמת, לפני 100 שנה נפל פה כמה פתיתים שנמסו לפני הגיעם לקרקע, אבל 50 לפני 50. בשנות ה-50. עכשיו חברים, תחשבו, כל הבתים בארץ מסביב, לפני שהגיעו לכאן הטמפלרים, איך היו בנויים? גג שטוח, מרפסת למעלה, שמשמש לשני דברים, גם לאיסוף הגשם, אבל גם, חברים, זה המזגן של פעם. תעשן על הגג, אוקיי? נהנה מהרוח הקרירה, וגם זה שעון מעורר שמאיר אותך עם שמש ראשונה של קום לעבוד. אין שום היגיון לבנות גג משולש בארץ ישראל. כלום. אבל גרמנים עושים לפי הספר, זה מה שיצא. היום הפך לסגנון כל כך יפה שאי אפשר לדמיין בלי זה, וכולנו היום בונים ככה, אוקיי? למרות שאין בזה יותר מדי היגיון. אז עוד כמה מאפיינים שאפשר לראות בהמון בעניינים גרמניים, בבתים טמפלרים. קודם כל, תמיד יש את המשפט, הפסוק שכל משפחה בוחרת. תמיד יהיה לנו גמלון מלמעלה, לא תמיד, אבל ברוב הבניינים יש גמלון משולש לגג, לפעמים לכל אורכו, לפעמים לחלקו. בדרך כלל גרם מדרגות מהצד, אבל מאוד חשוב חברים, תשימו לב, למה יש פה גרם מדרגות? כי פה חברים, יש קומה מתחת. יש קומה למחסן, מחסן שלמעלה ישמש לקירור. זה מה שיש בכל בית גרמני בכפר, אוקיי? עוד בכל בית גרמני שאני ביקרתי בו בגרמניה, ששם מקררים, כי בגרמניה זה נע בין מינוס 20 מעלות ל-20 מעלות. במרתף תמיד קריר. בארץ ש-40 מעלות בחוץ, המרתף כבר לא כזה יעיל. אבל בסדר, עדיף מכלום. אז זה... אני לא זוכר כרגע. יש לי כאילו טופס של כל משפט של כל בית, אבל לא כולם מעניינים פשוט. זה לא, לא כל הפסוקים... מי שיודע גרמנית, אולי יודע... זה גם גרמנית עתיקה, זה לא בדיוק גרמנית שלנו. בואו נתקדם.
6. חברים, בבית, איפה שעצרנו קודם, הוא נקרא גם בית זוס. כשזוס התפרסם בדבר הבא, הוא היה, אמרנו שהטמפלרים עשו מהפכה בארץ ישראל בהרבה מאוד תחומים. אחד מהתחומים היה תחבורה ציבורית, חברים, הראשונים שהפעילו תחבורה ציבורית בארץ ישראל. האגדה מספרת שזה נולד, תמיד הכל נולד מאהבה, מאישה. אז הוא, היו לו כרכרות משלו, אבל זה מאחורה יש חצר גדולה עם עורווה. בקומפלקס בניינים הזה יש, הייתה עורווה בעבר. לבית חולים וטרינרי התכוונת של הסוסים? לא, זה היה שם, היה שם. לא, עורווה. היה פה מפעל כרכרות ומישהו שתפעל. קצור, האגדה מספרת שאהובתו, אהובתו הייתה בקולוניה ביפו, הוא הזמין אותה לבקר, היא אמרה, תגיד לי, אתה משוגע? זה 4 ימים על חמור. מה אתה עושה? אני ליידי, מה אתה עושה ממני? הוא אמר לה, אל תדאגי, אני אפתור את הבעיה. הקים את קו הכרכרות, קו הדיליג'נס הראשון, כקו תחבורה ציבורית, אוקיי? שהתחיל לפעול בין חיפה ליפו, אחר כך נצרת ואקו. ככה הטמפלרים הביאו תחבורה ציבורית לארץ ישראל. זוס. זוס. אותו זוס זכה גם בכבוד נוסף. כשהגיע קייזר וילהלם, שום אחר בנה לו את המזח. זוס עם הכרכרה הכי מפוארת בארץ ישראל, הסיע אותו ברחבי הארץ עד ירושלים. כן. דיליג'נסים. מה זה דיליג'נסים? זה הכרכרה הזאת. זה הכרכרה. דיליג'נס זה כרכרה. אבל זה היה שירותי... נו. שירותי יובלה. לימוזינות של אז. כן, לימוזינות של אז, כן. כן, סוג של לימוזינות. אוקיי, חברים, תוך כדי שאנחנו מתקדמים, ראינו פה הרבה בניינים של הטמפלרים, התחלנו מבית העם ועוד כל מיני חלי תעשייה, עורבות, רופא וכו', אבל חברים, זאת קהילה נוצרית, חסר לנו משהו. איזה בניין חסר? אוי, יותר לי בכנסייה. לא, אני מדבר. 1880 כזה? בערך, אני לא יודע להגיד בדיוק את השנה שהופעל קו הכרכרות. אז חברים, פה במושבה לא הייתה כנסייה טמפלרית. למה? אז חברים, צריכים להבין גם מה הערכים שבהם האמינו הטמפלרים, ובכלל מאין מקור השם. אין שום קיר. מה נשאר בצד? אתם רוצים לעצור קצת בצד? איפה היקב? איפה היין? איפה הבירה? היקב, לא יקב, אבל מחסן יין היה איפה שמצעדת רק בשר. אדם? כן. טוב, אז חברים, למה אין כנסייה? הטמפלרים האמינו שהגאולה כל כך קרובה, אין עוד צורך ב... בניין תפילה מוחשי. מעתה המקדש, הכנסייה, הטמפל, הוא בגוף, בלב ובנפש. מכאן שמם הטמפלרים. לא צריך יותר כנסייה. אוקיי? הגאולה צריכה לבוא מבפנים, לא מתוך התאספות בבניין פיזי. אבל בירושלים כן הייתה. בסופו של דבר כן, לא בהתחלה. לא בהתחלה. עכשיו... עכשיו חברים, אז אמרנו כנסיות, מהטמפלרים אין, אבל בואו נמשיך להתקדם חברים, כי יש לנו עוד לא מעט לחסות, אבל תראו כמה... אז חיפה, השאלה הייתה האם חיפה הייתה קיימת בתקופה... בקצרה אני אענה לך, חיפה הייתה כפר קטן ליד המורה הגרמנית. ושהתגוררו בה? בעיר התחתית.
פועלים? היה הכל... ערב רב. כן, ערב רב. אז חברים, אמרנו, אין... עשרים אולי, שכן היו יהודים, ערבים, זאת אומרת, היו פה בפעל, כאילו על איזה שנים אתה מדבר, זה תעשה לי סדר. אוקיי. חיפה התמקדה בעיר התחתית עד לפני 150 שנה, זה היה עדיין בתוך החומות של העיר התחתית של חיפה, שאנחנו נבקר בזה בסיור השני היום. מרגע שיצאו מהחומות, התחילו להתפתח כמה שכונות. היהודים עלו קצת למעלה לאזור אדר הדניה, הגזמת. אזור אדר הכרמל. הרצליה בהתחלה, אדר הכרמל. הנוצרים בגדול לכיוון ואדי ניסנס. המוסלמים לצד השני לוואדי סליב. היום אנחנו נוכל לראות איפה היה ממוקם ואדי סליב. אני אראה את הכיוון. נראות הכיוון. אוקיי, ו? ובנוסף היו עוד כמה שכונות קטנטנות, אוקיי? אוקיי. התיישבות קטנטנות, גם של הטמפלן. הטמפלן נגיד לא ישבו רק כאן. הם ניסו לגדל להם כפנים כאן על ההר, אבל הקימו גם בתי נופש למעלה. במה שאנחנו קוראים להם מרכז הכרמל. וכל זה לפני 150 שנה, שנים בערך, אתה מדבר על התקופה היא. בין 150 שנה ל-100 שנה אחורה. כן, בסדר. אוקיי? זה התקופה הרלוונטית. מי יודע, כל תהליכים, עושים את זה ממש להגיד. מה שאתה אומר, בית עוד שני בינים שומרי שבת אם נגיד בצורה די אדמנטיסט אלינו חברים הבאהיים שאתם תסלחו לי אבל אני לא אדבר על הבאהיים ישירות היום פשוט כי אני לא מסוגל לדבר על הבאהיים שש דקות, שלוש שעות אני יכול, שלוש דקות אני לא יכול אנחנו נדבר על הבאהיים היום רק בעקיפין אז יש את הבאהיים יש לנו, אנחנו בהמשך נבקר בקהילה בואו נחצה יהודים משיחיים. יהודים משיחיים, כלומר, הם מאמינים שהם יהודים שמאמינים שיש יום המשיח. עוד פעם, זה צורה, בגסות, בגסות רבה, כי זה לא נושא הסיור. אז חברים, יש לנו ממול את הבאהיים. משמאלנו נמצאת שכונת ואדי ניסנס של הנוצרים, ובהמשך ואדי סליב של המוסלמים. בחיפה יש גם קהילה של כל סוגי הדתיים למיניהם מוויז'ניץ ועוד כל מיני קהילות חרדיות, חסידויות כאלה ואחרות באזור הדר ועד חופשי כיפה, אולי אתם מכירים איזה אחד בשם עמית הררת, אני לא יודע בגד, הוא עבר וחברים, בצד השני של ההר יש קהילה מדהימה שקוראים לה אחמדים אחמדים חברים מוסלמים פציפיסטים מוסלמים פציפיסטים שמאמינים שג'יהאד פשוט פורש לא נכון שמשמעותו היא בעצם מאבק פנימי בתוך הגוף והנפש בין הטוב והרע אבל בוודאי אסור לעשות שום אלימות וכל בעיה צריכה להיפטר רק על ידי דיאלוג זו קהילה קטנטנה בחיפה הם סך הכל 4,000 איש בעולם לטענתם הם קהילה קטנטנה של 80 מיליון איש ואף אחד לא שמע עליהם אף פעם, פשוט כי הם מעולם לא הרגו אף אחד.
אז למה אני מספר לכם את כל זה? כי חברים, חיפה הפכה פשוט למרכז מדהים של כל כך הרבה עדות ודתות ותרבויות שחיות זו לצד זו, וביחסית שלום ושלווה בטוח יותר מכל מקום אחר. ובחיפה החליטו לחגוג את הנושא הזה, לציין אותו בצורה מיוחדת, וחיפשו את התירוץ לזה בדיוק לפני 25 שנה, חברים. בשבוע אחד נפלו להם שלושה חגים. שלושה חגים, בדצמבר יש לנו את חנוכה, במקביל היה את כריסמס הנוצרי, ולוח השנה המוסלמי שהוא ירחי בלבד, לכן הוא נודד על פני השנה, אבל באותה שנה גם הרמדאן נפל על אותו שבוע. וחיפה אמרו, יופי, זה התירוץ המושלם לחגוג את דו הקיום של חיפה, או את, יש לומר, רב קיום בחיפה. וככה כן קרה, המציאו בחיפה חג חדש שנקרא חג החגים. נראה לי שרובכם שמעתם עליו. וזה שלל פעילויות, הופעות, ציורים, מוזיאונים, שווקים, בעיקר באזור של כל מה שאנחנו נעבור היום. מושבה גרמנית וואדי ניסנס. וכשעושים את הפעילויות האלה, מאוד מאוד מנסים להכניס פה לאווירה כיפית. על הכיכרות שמים סמלים של שלושת הדתות. פה לפעמים, כשיש תקציב, בתוך הערוגות הקטנות האלה שמים שלג אמיתי מפלסטיק, ככה להכניס לאווירה חורפית. המון תאורה יפהפייה. בקיצור, זה חג... דניאל, אבל זה חודש, זה לא שבוע. זה חג שהפך להיות חודש, בעיקר הסופשים, כל חמישי, שישי, שבת. במהלך חודש, בפועל היום זה כבר שבועיים. רמדאן הרי זה חודש, זה לא שבוע. כן, אבל יש לו את סוף הרמדאן, שזה האידל... אידל פיטר. מתי חוגגים את החג המשותף? בסוכות? כל חודש דצמבר. כל סופש? כל חודש דצמבר. שבת. בסופי שבוע. רק בשבתות, אבל לא ביום שבת. רק בשבתות. רק בשבת. תשמעו, יש, אני לא אגיד רק בשבתות, כי חברים, יש כמה עשרות אלפי פעילויות שונות, מסיורים ושווקים והופעות ומוזיאונים ותערוכות. חלק פתוח חמישי, שישי, שבת, הרוב מתנקז לשישי, שבת. הרבה מאוד פתוח לאורך השבוע. אבל זה הסיפור של חג החגים. עכשיו, תכלס הבאתי אתכם לפה לעוד איזה משהו קטן על הטמפלרים, בדיוק מעבר לפינה. מי שיעשה עוד כמה צעדים יראה את הבית הראשון של הטמפלרים מעבר לרחוב, בשמאל הגנים הבאיים. אמרתי שאני לא מדבר על הבאיים עצמם ישירות, אבל חברים, אני רוצה להראות לכם פה שני סיפורים מקבילים. הטמפלרים, חברים, קהילה שמחכה, קהילה עם אמונה פנימית עמוקה שמחכה לבוא המשיח ומגיעה לארץ ישראל. במקביל, חברים, זה באיזה שנה קורה, מי זוכר? 1868, בדיוק 150 שנה אחורה. חברים, באותה שנה בדיוק, 1868, נוחת כאן בנמל חיפה, עוד לא היה נמל, אבל במזח של חיפה, בחור, כבר לא כזה צעיר, בשם בהאולה, הנביא הגדול, אוקיי? הנביא הכי חשוב של הדת הבאית, מייסד, אפשר להגיד, נכון, מייסד הדת הבאית, לא המבשר, אבל המייסד של הדת הבאית. הבאים לא אוהבים לדבר על זה כלפי חוץ, מבחינתם הוא ממש התגלמות האלה עלי אדמות. מפרס. אוקיי? מפרס. נוחת כאן, רק שהוא הוגלה מפרס, והוא טוען שהנה, אני המשיח, אני הבן של אלוהים, אני... רק מה, הקהילה אין לו, כי הוא גורש, אוקיי? הוא מגיע לפה עם 70 די משפחה והמאמינים הכי קרובים. הוא גורש מפרס, כי מה, כשאתה נביא של דת חדשה במדינה מוסלמית, זה לא עובד טוב. אם אתה מכריז אותך כנביא במקום שמאמין שמוחמד הוא הנביא האחרון, ולא יכול להיות אף אחד אחריו, מוחמד בעצמו.
נכון, אבל זה לא רלוונטי לנו כאן. יפה. אז איפה עצרתי? חברים, יש לנו פה קהילה שמחכה למשיח, משיח בלי קהילה, שניהם נוחתים בארץ ישראל, בחיפה, על החוף פה, על ה-868. ממש פעם על היד. אתם משכנעים את אלה, בואו אלינו. אלה אומרים, לא, תבואו אתם אלינו. ניסו כמה שנים, זה לא עבד. עושה אחד במערכת יחסים ההזויה הזאת, זה פשוט לא תאמן. בבניין שפה ליד, אני פשוט לא רוצה שנלך לשמש כי כולם כבר גמורים נראה לי. בבניין ליד, באחד מהביקורים של בהאולה בחיפה, זה היום ממש חם כמו היום, הוא חש ברע, כנראה התייבש, אבל חש ברע, הוא פונה למרפאה הכי קרובה שהייתה אפשרית, שזה הבניין פה מעבר לפינה. בזמן ש... אה? לא, זה לא בית פיצו, זה בית בבעלות בהייט היום. זה הזה או... לא, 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 הוא מעבר לפינה, הוא על רחוב הגפן, חברים, הרחוב הזה, איפה שהאוטובוס עכשיו נוסע, נקרא רחוב הגפן, למה? פינת אלנבי. גפן פינת אלנבי. לא. אלנבי זה איפה שהרמזור. מקביל אליו. זה רחוב הגפן, למה? כי הטמפלרים גידלו פה גפנים. גידלו פה גפנים? אחד הכישלונות הכי גדולים שלהם, הם הצליחו כמעט בכל דבר, במשהו שהם נכשלו כישלונות חרוץ, לגדל גפן על כרם האלוהים, הר הכרמל. כישלון חרוץ, עקרו את הגפנים, מכרו את זה לבהאים. וטוב שכך, תראו מה יצא. אז חברים, בהאולה מפונה לבניין הזה כאן, למרפאה הכי קרובה, תוך כדי הבהאים מחכים שיטופל, מסתכלים על הכותרת שיש מעל כל דלת. שואלים, תגידו, מה זה הכותרות האלה? אצלנו כל משפחה בוחרת את המשפט מהתנ"ך שהכי עושה לה את זה רוחנית. אוקיי, ומה כתוב כאן? פה כתוב, כאן שוכנת רוח האלוהים. הבאים, אמרנו לכם, אנחנו אמרנו לכם את זה כל הזמן, תקשיבו. בזמן שבהאולה שוכב לו שם בבניין. הטמפלרים עדיין לא משתכנעים, אבל זה פשוט עוד סצנה כזאת. שלא תאמן פשוט ביחסים ביניהם. חברים, הבניין הזה פה. מי ניצח? תשמעי, הטמפלרים באוסטרליה, תראי את הבאים. אני לא בטוח שזה תחרות כזאת של מי מנצח. חברים, כל עוד דתות מחנכות לאחווה ושלום, אני בסדר עם זה. אני בסדר. קודם מנסות לעשות דברים בכוח וכפייה ואלימות. מה היה גודל הקהילה של הבהאים? של הבהאים? אז בארץ ישראל המקסימום שהיה זה משהו כמו 150. אוקיי? חברים, אצל הבהאים יש כלל שקבע אותו בהאולה. לא תהיה קהילה בהאית בארץ הקודש. כלומר, לא יכול להיות בהאי ישראלי, לא יכול להיות ישראלי בהאי. בגלל המיסיונריות? למה? זו דעת שהיא סוג של פציפיסטים. הם נמנעים מקונפליקטים ויהי מה. לכן הבהאים, בהאולה החליט, כאן לא תהיה קהילה קבועה, לא תהיה שום פעילות מיסיונרית. אוקיי? אני כמדריך מומחה לגנים הבהאים, שנים מנסה להשיג את הספר תפילה שלהם ולא מצליח. בכל מקום בחו"ל ייתנו לי כך כמה שאתה רוצה. ברגע שהם ידעו שהם ישראלים, לא, סליחה, תחזיר, אי אפשר, אוקיי? זה לא משהו גזעני נגד ישראלים, אוקיי? זה גם ישראלי נוצרי או ישראלי מוסלמי. כל עוד יש לך אזרחות ישראלית, אתה לא יכול להיות בהאי, בתור עיקרון דתי בהאי, שאומר, אנחנו נמנעים מיצירת קונפליקטים בארץ הקודש. אם היה עומד פה דוכן בסוף הסיור בגנים היפים האלה ואומר, בוא תירשם לדת הבהאית, תוך שבוע היו שורפים את הגנים האלה, או הוואקף, או הקיצונים שלנו, אוקיי? ככה הם מבטיחים לעצמם את השקט, כי הם לא מאיימים על אף אחד. חברים, פה יש את בית חב"ד, זה בית כנסת, אבל חברים, החרדים בכלל, הם באופן כללי לא פתוחים לגויים, אוקיי?
הכיוון תמיד של הקהילה הדתית, האורתודוקסית, החרדית, היא כלפי פנים, אוקיי? שיהודים יקיימו מצוות. פה יש בית כנסת מאוד ייחודי, כי זה בית כנסת תיירותי שמכוון דווקא לתיירים. בואו תיירים, תכירו את אורחות חיינו. מאוד לא סטנדרטי לחרדים בכלל, לחב"ד בפרט. חב"ד בכל העולם הם מסתובבים, בואו תכירו. חב"ד מסתובבים בכל העולם בשביל לאפשר לכל יהודי ארוחה כשרה, חג, שבת. אבל גם תיירים נוצרים גם? כן, כן, כן. פה זה יהודי, הכי חודי. פה זה מוכוון תיירותי. גם נוצרים? כן. כן. איפה מבינים? זה, רואים את הדגל של חב"ד. אבל חברים, יותר מזה, הם מנסים לקדם, וזה מאוד מתאים לכל מה שאני מספר לכם פה על הבאים וכו', הם מנסים לקדם רעיון מאוד יפה. הם אומרים, בכל הדתות יש כל כך הרבה על מה לריב, אבל יש כל כך הרבה מן המשותף. בואו נתמקד בזה. מה משותף לכל הדתות לפי דתנו? שבע מצוות בני נוח. הם אומרים, הרבה לפני שנולדו כל הדתות, עוד לפני היהדות, היה את שבע מצוות בני נוח. זה שבע כללים כל כך פשוטים ובסיסיים, שכל דת מסכימה עליה. בואו נתמקד במשותף, לא במפריד. הם מנסים לקדם את הרעיון הזה, שמו שלטים של שבע מצוות בני נוח ברחבי הארץ, כולל בכפרים ערביים, כולל בכפרים ערביים. הערבים אמרו, וואי, שבע מצוות בני נוח, יפה. רגע, בפינה יש שם התמונה של הרבי, שרפו את כל השלטים תוך יומיים. שמה? לא להיכנס לתחום שלי עם הדברים, מה שקשור לדעת, שלא שייכים שלו. אוקיי, יכול להיות, כן. תשמעי, הם לא ניסו לגייר, אוקיי? הדת היהודית היא דת שלא, היא לא מיסיונרית, היא לא מנסה לגייר אף אחד. הם שמו שלט של בואו נתמקד על לא תרצח ולא תגנוב וכולי, וזה לא עבד. אוקיי, חברים, בואו נמשיך. אנחנו מפה מתחילים לפנות לכיוון הוואדי, ובדרך יש לנו מסלול יפה שאנחנו נעבור דרכו. אנחנו בסמטאות, אז להיות סקודים עכשיו. מה זה? אנחנו בדרך בדרך? כן. ואדי ניסנס? כן, אנחנו בדרך לוואדי ניסנס. אפשר לראות פה את הסמל 7 for 70. אוקיי? 7 מצוות עבור 70... עבור 70 עמים. לא כל המצוות מתאימות לכולם, הם עושים איבר מן החי. אנשים שכן אוכלים בעלי חיים בלי להרוג אותם. אחת משבע מצוות בני נוח זה לא לאכול איבר מן החי. היום זה כן משהו די אוניברסלי, רק להבין את הקטע של המצווה של לא לאכול איבר מן החי. היום יש לנו מקררים. פעם לא היו מקררים, אתה רוצה ארוחה בשרית, אתה הולך להגדיש שלך, חותך לו את הרגל. זה לא היה הרעיון, בסדר, בסדר. הרעיון פה היה שונה, אוקיי? אתה חותך להגדיש לך את הרגל, אוכל את הרגל, ולמחרת אתה ארוחה שנייה חותך את הרגל הבאה. הדת היהודית לא מרשה את זה. רק שנייה הפסקה, חברים. אמרנו שיש את חג החגים כל שנה בנושא אחר. בנושא אחר יש תמיד תערוכות אמנות. לפני 8 שנים הנושא היה זוגות. זוגות. ולכן אנחנו מתחילים את השביל הזה כשאנחנו עוברים תחת פסל של זוג צפרדעים ביום חתונתם. אתם צריכים להחליט מי הגבר, מי הזכר ומי הנקבה מהזוג צפרדעים החמוד הזה. לא, אם אני זוכר נכון זה חוב הכנסייה, אם אני לא טועה. בקיצור, אם השבע מצוות בני נוח ולא לאכול איבר מן החי, אמרו לנו שהיהדות עשתה הכל כדי להיות הומניים כלפי בעלי חיים לפני אלפי שנים, הרבה לפני שהמציאו כל מיני גופים. עד כמה
עוד פעם, עד כמה שאפשר. יחסית ללפני 3,000 שנה, זה מאוד מאוד הומני, שגם השחיטה היא דואגת למנוע גם בעלי חיים, אבל גם המצווה הזאת של לא לאכול איבר מן החי, זה משהו שהוא מאוד הומני כלפי בעלי חיים. איבר מן החי. אנחנו פונים שמאל לחבר. בסוף המילניום יגיע המשיח, מאחר ולא הגיע המשיח, הם נקלעו למשבר רעיוני. כן. וכמעט הייתה הפלפון ביניהם, אז אלה שעדיין נשארו ונוצרים, היה להם כנסייה, ואלה שלא... אני הרחוב בשם ישראל. אבל תסתכלו לשני הכיוונים, ימין ושמאל. אם הסגנון הזה מזכיר לכם משהו שהיה מול העיניים שלנו עד לפני 10 דקות, כן, זה... נכון, אנחנו נמצאים ברובע הבאי לצורך העניין. הרובע הבאי. אז הוא נושק לטמפלרים. כן, חלק מהבתים. את רואה את הסגנון של הבתים, רובם לקחו קצת מהטמפלרים, חלק מהבתים נקנו ישירות מהטמפלרים. אז מה יש לנו כאן? חברים, הבאים היום, יש להם חג משהו. היום, אוקיי? הגנים הבאים היום סגורים לקהל. היום יש להם חג מאוד חשוב. אבל השנה החג מנוצל לעוד אירוע מאוד מאוד חשוב והיסטורי. הדת הבאית, חברים, זאת הדת הדמוקרטית הראשונה בהיסטוריה, שבה כל הבאים משתתפים בבחירות עולמיות שמתקיימות 1-5 שנים, והיום הבחירות האלה מגיעות לשיא, כשהם בוחרים את ההנהגה של הדת. זה כמו שהקתולים בוחרים את האפיפיור לצורך העניין. קורה 1-5 שנים וזה מסתיים היום התהליך הזה. כיום יש כ7 מיליון מאמינים בהיים בעולם, אבל הבחירות הן בחירות כמו בארצות הברית. איך זה נקרא? דרך נציגים. אלקטורים. סוג של אלקטורים, כן. כל קהילה בוחרת את האלקטורים שלה והם משתתפים בבחירות. איפה המרכז שלהם? פה. וכאן זה המרכז? פה. לא הבניין הזה, אלא... מה ש... מי גר בבניינים האלו? אנשים שבאים וכל הזמן נמצאים פה? אז ככה, מה שאתם רואים מסביב, אמרתי זה הרובע הבאי, ספציפית בבניינים האלה היום לא גר אף אחד. אבל פה, הבניין הזה, זה היה הבית של הבן של בהאולה, אבדול בהא, אוקיי? זה הדמות השנייה בחשיבותה, אוקיי? אחרי הנביא, מי שהפך את הדת למה שהיא היום, אבדול בהא שגר בבית הזה. אוקיי, היום זה בית טקסי שרק בחג שמוקדש לא מגיעים כולם ומבקרים, אוקיי? חג בהאי, החגים הבאיים זה לא כמו החגים שלנו. אצלנו כל החגים נראים אותו דבר. מישהו ניסה להרוג אותנו, שרדנו, בואו נאכל משהו. זה ממש לא, אבל לא חשוב. לא סוכות ולא ראש השנה. נכון, לא כל... נו, אל תחלו חצי. חלק נכבד. שניים. חלק נכבד. אבל בכל מקרה תמיד חגיגה והילולה. אצלהם חברים, חג זה 6 שעות, לובשים לבן, עומדים בשקט. אוקיי, עומדים בתור עד שכל אחד נכנס לחצי דקה לחדר, עומדים פה שעות. עומדים שעות, לא משנה חום, קור. עומדים 5-6 שעות בתור, נכנסים חצי דקה, עומדים בשקט בחדר, יוצאים. חברים, עוד סיבה למה ישראלי אף פעם לא יכול להיות בחי. כן. חברים, הבניין מאחור, אוקיי? בקושי רואים אותו, אבל הבניין שמאחורי הגן הזה, שם מתגורר ענין של בהאולה. אוקיי? ענין של בהאולה, שהיה הדמות מאחור, הבית שאת רואה מאחור, הוא נמצא, הכניסה אלנבי, בדיוק. רואה את הכניסה מאלנבי, שוגי אפנדי. הוא... לא.
שם הוא גר? לא. אז קסבסתי. שם הוא גר. שוגי אפנדי גר שם. הוא היה הדמות הכי חשובה בדת עד, כאילו הדמות החשובה האחרונה מהמשפחה. אחרי פטירתו נוסד המוסד שנקרא בית הצדק העולמי, שזה בעצם הפרלמנט הבאי. היום הוא נמצא שם למעלה בהר. אז הוא היה פה, אוקיי? בבניין הזה. בבניין הזה. היום זה בניין של המזכירות, משרדים וכו' של הבאים. רגע, אז היום גרים בהאים בארץ? כן. יש, בכל רגע נתון מתגוררים בארץ כ-600 מתנדבים זמניים. לא אזרחי המדינה, ויזת תייר עם אישור שהיה לחמש שנים. אה? שמתחלפים כל איזה זמן? כל חמש שנים, עם אפשרות להאריך לחמש שנים כל פעם, כן? חלק זה חבר'ה צעירים שבאים להתנדבויות בני 18, באים לשנת שירות בהאי, לשנה, בני 18, מי שבא מבוגר להתנדב במקצוע, או אותם נציגים של בית הצדק העולמי, או העוזרים שלהם, הם מגיעים לתקופות של חמש שנים, עם האופציה תמיד להאריך לעוד חמש. הם בכל העולם? הם מפוזרים בקהילות, ב-200 קהילות, סליחה, ב-1,000 קהילות ב-200 מדינות בעולם. שבעה מיליון. מאיפה הכסף שלהם? 2 מיליון בהודו. מאיפה הכסף שלהם? מאיפה כל הכסף? רציתי להימנע מלדבר על הבאים. משלמים בני חבר. דולר ליום. אין דולר ליום, חברים, זו הנפצה, זה שקר גס. אין דולר ליום, שכחו מזה. אוקיי? למחוק מהלקסיקון, אין דבר כזה. וכמה זה מתחיל? ב-10 ליום. טוב, כל אחד יכול להיות בהאי? כל אחד שהוא לא בעל דרכון ישראלי. כן, אבל כל אחד בעולם יכול... כן, כן. אני רוצה שאתה קבלות. חברים, ראינו עכשיו את הגנים הבהאים, רק להראות לכם איך זה נראה בלילה, אוקיי? בלילה. אז חברים, אתם יכולים לראות בתמונה חלוקה לטרסות, אוקיי? כל חלק הזה בין קו של פנסים זו טרסה. יש 9 טרסות מעל המקדש, 9 טרסות מתחת למקדש. אוקיי? 9 טרסות מעל, 9 מתחת. והטרסה שעליה נמצא המקדש. סך הכל 9, 19. אומרים 19 מספר חשוב וקדוש לדת הבאית. למה? כי 19 שיקימו את הדת הזאת. הבב, שזה הנביא הראשון, המבשר, שקבור במקדש הזה, אוקיי, מקדש הבב, מה שאתם רואים בחיפה, המקדש הבאי זה מקדש הבב, והנה דוגמה חברים למתנדבת בהאית שעושה פה שנת שירות עכשיו. אוקיי, אם לא הייתי אומר לכם, בחיים לא הייתם יודעים שהיא בהאית, נכון? יפה, כי... יש לה סמל קטן ואת הכרטיס של העובדים, אוקיי? בגדול, המסקנה אי אפשר לזהות בהאי, אי אפשר לזהות בהאי, אלא אם הוא אומר לך אני בהאי. אוקיי? אין להם שום כובע צהוב לזיהוי, שום דבר כזה. זה דת על הפרצוף, אין שום דבר לזה, אה? זה דת זה כתוב בדרכון, דת בהאית? לא יודע, תלוי כל מדינה, רוב המדינות לא כותבות דת. בישראל בטוח אין להם שום דרכון. טוב, אז חברים, אמרנו 19 טרסות שמייצגות את 19 מקימי הדת, הבב ו-18 המאמינים הראשונים שלו. לכן המספר הזה התקדש, הוא מופיע בכל מקום בדת. על כל הגרטלים בגן יש 19 חלקים מסביב, הכיפה זה 18 פלוס הקבר, הסמל זה 19 חלקים, יש לזה גם משמעות בגימטריה, אוקיי? 19 זה וחיד אל אחד. אין סוף קשרים ל-19. הייתה גם אישה, נכון? הייתה אישה אחת. נכון, הייתה אישה אחת, כן. מה האמונה שלהם? מה, הם בני משפחה היו? מה עם ההיסטוריה? לא. מהנביא הכי חשוב בהעולה, היו שני בני משפחה מאוד מאוד משמעותיים. הבן שלו עבדול בהא, והנין שלו שוגי אפנדי, שהם ניהלו את הדת עד ש... הדת בשלה להקמת בית הצדק העולמי, שזה... אבל הם לא מה-19. מה זה? הם לא מה-19. הדת הבאית? שני, הם לא מתוך ה-19. לא, הם לא מתוך ה-19. הבן ואני. לא. שוגי מתי מת? טוב. שוגי מת 1940. זה... אני לא זוכר כרגע. זאת אומרת, במאה ה-20, באמצע. כן. איך השנה שלהם? יש להם 19 חודשים, והשאלה הייתה איך השנה מתקשרת ל-19.
אז הלוח שנה הבאה היא כולל 19 חודשים, 19 ימים בכל חודש וכן הלאה. והספירה שלהם מתחילה ממתי? הספירה שלהם מתחילה מיולדת הדת 1844. חברים, השאלה הייתה קודם, 370. מאיפה מגיע הכסף לתחזוק הגנים וכו'. הכל מגיע רק מצדקה, אבל רק מבהאים. זאת אומרת שאתם, גם אם אתם לא ישראלים, אתם לא יכולים לתרום כסף לבהאים, רק בהאים זכאים לתרום כסף לבהאים. אני יודע, קשה. עכשיו. זה המקום הכי יפה שבעולם, או יש... תשמע, יופי זה עניין יחסי. יש את המקדש בדלהי, המקדש בדלהי הוא פשוט מהמם, אוקיי? בצורת הלוטוס? כן, מקדש הלוטוס. קשה, מסובך כרגע. תעשה בגוגל מקדש הלוטוס, מדהים, אוקיי? כשנכנסים לשם... אתה מרגיש משהו באוויר או אחר? אז קשה להשוות יופי, האם פה יותר יפה ממקדש הלוטוס? לא יודע, שניהם מדהימים. איזה שניים? יותר לא. יש גם גנים בהיים באקו. מקום יותר קדוש מפה. למה? אבל... הוא בסגנון הזה. כן, אבל הוא שטוח, פה זה מדרגות. אז חברים, מאיפה מגיע הכסף? תנו רק לסיים לענות על השאלה הזאת. אמרנו רק צדקה, רק מבהיים. אני שואל את השאלה בתור בהיים, כמה כסף עליך לתרום? אין חובה, אבל יש המלצה. המלצה אומרת כדלקמן, מכל הכנסותיך השנתיות, קודם תשתמש בכסף לדברים הכי חיוניים בחיים. לבוש, מזון, גג, חינוך, אוקיי? ממה שנשאר, ההכנסה פנויה זה נקרא בכלכלה, כסף לבילויים, לטיסה לחול, לקנות בגד חדש בשביל הכיף. ממה שנשאר, צריך לתת כמה אחוזים? 19% כמובן. 19%. אוקיי? אבל זה 9, שים לב, זה לא 10% מהכל, זה 19% ממה שנשאר, אוקיי? זה מאוד סוציאלי, תחשוב על זה. המע"מ אצלנו זה 19%. מה זה? המע"מ. תלוי במדינה. אבל זה מתפרסם, מישהו משלם ואז כולם יודעים או באיזשהו מקום? אין מס הכנסה בהאי, כל אחד נותן מה שהוא רוצה מליבו. זאת ההמלצה. אבל זה לא מתפרסם באיזשהו מקום. ממש לא. זאת ההמלצה, אוקיי? ארבע ימים ספר. נכון, זה ארבע ימי צדקה ונדיבות. יש להם 40 ימים ספר. 19 כפול 19 זה 361. כל שנה יש שנה מעוברת, כל שנה יש ארבע... מה זה? מה הפרוצדורה היום בהאי? תשמע, אז ככה. קודם כל, אם אתה לא ישראלי, אז זה נורא פשוט. אתה ממלא טופס אינטרנטי, ברוך הבא, אתה בהאי. לא באמת. תשמע, זה תהליך פנימי. אתה צריך להבין את הערכים שלהם. אם תבוא לבהאי, תגיד לו, אני רוצה להיות בהאי. אני אגיד לך, סבבה, ספרים תקרא. תחזור אליי, אתה בהאי, אוקיי? בגדול יש פרוצדורה של רישום בקהילה, שזה טופס אינטרנטי שאתה ממלא. אבל זה תהליך רוחני פנימי, זה לא משהו ש... זה לא טקס ספציפי, אין תהליך של שנה גיור עם רב. תבין מה הערכים, התקבלת. תגיד לי, יש אמת בשמועות שמתחת לארכיון שלהם יש מקלט אטומי? לא. חברים, השאלה הייתה האם יש מקלט אטומי מתחת לארכיון. חברים, הכל שטויות. מי שבנה את כל הדברים האלה זה אדריכלים ומהנדסים ישראלים. הכל נעשה לפי התקן הישראלי. התקן הישראלי אומר, כמה עובדים יש לכם שם? מה? 1,000 איש? טוב, צריך מקלט בגודל הזה והזה. חברים, יש להם מקלט, מה שנקרא, לפי התקן, לפי הספר הישראלי. לא עונה עליי, פשוט מקלט. זה מי ששם לב, הקונסרבטוריום, יוצא במוזיקה. אבל אנחנו ברובע הבאי, כן, הרובע הבאי, דווקא, וקוראים פה שהחיים חוץ מהבית הזה. חוץ מהבית הזה, למה? אז חברים, למה הבית הזה שעברנו משמאל
הוא לא בהר. זה הבית שהם בנו לעצמם, נכון? הוא לא, ולמרות שיש לו את הבייסמנט, הוא לא תמיד. זה לעלות על המדרכה. זה נבנה מתי הבניין הזה, כי זה מעניין. כי אמרת שחלק מהבניינים נרכשו מהטמפלרים. אני לא יודע, תשמעי, אין פה גג אדום. אני מניח, אני לא יודע להגיד לך את השנה המדויקת שהוא נבנה. אני לא יודע להגיד לך. זה לא טמפלרי. זה לא טמפלרי, אבל... אז הבית הזה, חברים, אז אמרנו שהבאהיים זאת מאוד ליברלית. אנחנו הולכים... מה נעשה? בואו נמשיך ישר. משקף. זה ללכת לבד, אם לא... לא שלנו. כן, אבל אני רוצה לעבור להגיע לבית הגפן. ואני התלבטתי מכאן או משם. אז חברים, אמרנו, הדת הבאהית מאוד ליברלית, וחלק מהעקרונות הליברליים אומרים שכל אדם יכול להתחתן עם מי שהוא רוצה, והאדם השני לא חייב להיות בהאי. אממה, יש דרכים ומציאות. אחד מבני המשפחה, שלא בבית עברנו לידו, שם עינו בבחורה ממשפחה מוסלמית, או סתם מוסלמית, ממשפחתו של חאג' אמין אל-חוסייני מיודענו. שהמשפחה של בהאולה הייתה מאוד מסוכסכת איתו. והם פשוט לא אישרו את הנישואים האלה, למרות כל העקרונות היפים של הליברליות של הדת. ולכן נישלו אותו. ולכן הבית הזה נמכר, וזה הבית היחיד מהרוב הבהאי הזה שלא שייך לבהאים. זה לקונסרבטוריון. כן, בית הספר למוזיקה, קונסרבטוריון.